אני חושב שיש כאן הזדמנות להפוך את האירוע הזה מאירוע היסטרי לאירוע היסטורי, שאנחנו צריכים להגיב בחריפות, וכל הנאומים הללו ששמענו בעשור האחרון, שאיראן ואיראן והיא הציר הרשע, אנחנו צריכים לקחת את כל זה, את כל התרכיז הזה, ופשוט יש כאן הזדמנות היסטורית להגיב בצורה חסרת תקדים ולשתק להם את המערכות, ואני מקווה שהקבינט הקטן שמתכנס בשעה 3:30 יסכיל לעשות את זה. עברנו את השביעי באוקטובר, אני מזכיר לך שלפני כן הטפטופים שירו אלינו וכיפת הברזל ירתה, זה גרם לנו באיזשהו מקום להירדם, ואנחנו לא רוצים לחזור על טעויות העבר. אם יש דבר אחד שלמדנו, זה שאנחנו צריכים להגן קודם כל על עצמנו בכוחות עצמנו. אף אחד לא יהיה שם בסופו של דבר בקצה. אם נחווה אירוע דומה לשביעי באוקטובר, אנחנו, החיילים שלנו יהיו שם, והעם שלנו יצטרך להתמודד עם זה. והדבר השני זה שאנחנו לא יכולים להבליג יותר, ולא יכולים להסתמך רק על כיפת ברזל והגנה אווירית טובה ככל שתהיה, כפי שראינו אתמול. צריך לצאת במתקפה חריפה, וזה יהיה אירוע היסטורי. אני חושב עכשיו שבתוך ההיסטוריה הזאת אפשר להכניס גם עוד דבר שהוא בהחלט היסטורי. הסיפור הזה שאנחנו, זו המדינה הראשונה בעולם שמצליחה להרתיע באמצעות הגנה בלבד. אני לא יודע אם קרה דבר כזה, לא קרה, זה לא שאני לא יודע, לא קרה דבר כזה, מדינה שעוד לא עשתה שום פעולה נגד מי שתוקף אותה, אבל בעצם היכולת ההגנתית שלה, עוד לפני שהיא עשתה משהו, היא מרתיעה. כן, וכל העולם כרגע מדבר על זה, על התגובה הישראלית שתבוא אחרי שלא קרה לה שום דבר. ואני חושב שזו הרתעה עצומה, ואין לי ספק שגם אתה וכולנו מופתעים לטובה. אנחנו שמחים ומופתעים ומברכים על מערכות ההגנה האוויריות, שבאמת הוכיחו לכל העולם שהן הכי טובות. אבל יחד עם זאת, אני לא חושב שאפשר להגיד שזה מה שיוצר את ההרתעה שלנו. ההרתעה צריכה לבוא בהתקפה, ולא באמצעות כך שירו עלינו ואנחנו יירטנו ולא הייתה פגיעה. אנחנו לא יכולים לבסס את המשוואה שלנו ביחס לאיראן וביחס לכל אויב שרוצה לפגוע בנו, על כך שהוא לא הצליח ולכן אנחנו לא נגיב, אבל כי מספיק שאנחנו יירטנו. ומה יהיה אם מחר איראן תירה לנו טילים חס וחלילה אטום? אז מה, אם אנחנו ניירט את זה, אז אנחנו נוכל לשבת בשקט ולהגיד, זה ההרתעה שלנו? ממש לא. אנחנו צריכים לשנות את המשוואה. איראן התחילה בכך שהיא ירתה טילים משטח המדינה שלה לישראל, ולכן אנחנו צריכים לפעול בצורה חסרת תקדים, כפי שאמרתי, לא בונים הרתעה על יירוטים.